כל אחד יכול להצליח. איזה משפט מדהים זה, אה? בטח אתם חושבים שזה סתם איזה סלוגן שהמצאתי, אבל זה לא נכון. זו האמת. באמת, כל אחד מכם יכול להצליח. בכל דרך שהוא יבחר, בכל נישה שהוא יבחר, בכל דבר. כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לתעד את זה, לצלם את זה. לצלם את הדרך שלכם להצלחה, לפסגה. אם אתם אוהבים לרקוד, תצלמו את עצמכם רוקדים. אם אתם אוהבים לשיר, תצלמו את עצמכם שרים. אם אתם אוהבים לנסוע על סקייטבורד, תצלמו את עצמכם נוסעים על סקייטבורד. אם אתם אוהבים סתם לשבת בספה, תצלמו את עצמכם סתם יושבים בספה. פשוט תוסיפו מצלמה לתוך כל הסיפור הזה. אני מבטיח לכם שזה ישתלם בזמן הקרוב. לכל אלה שיש להם כבר מוצר ספציפי, או הם רוצים לשווק איזה משהו מסוים, חברים, תתעוררו, אתם יכולים לעשות את זה דרך היוטיוב. זו הדרך להצלחה ולשיווק מקסימלי. אם אתם רוצים להגיע לשיווק מקסימלי בעולם, אתם יכולים לשווק משהו ספציפית בעולם. תלוי באיזה שפה זה מדבר, כן, אם זה מדבר ברוסית, תפיצו את זה במוסקבה, אם זה מדבר ביפנית, תפיצו את זה בטוקיו. זה כל כך פשוט, אני הולך לחשוף בפניכם את כל הסודות, חברים. אני רוצה להסביר לכם שבאמת כל אחד יכול להצליח בזה, לא משנה איזה מקצוע יש לו, ואם יש לו מוצר, ואם יש לו עסק, ואם אין לו עסק, ואם הוא רוצה לפתח עסק, או מרצ'נדייז בעתיד, או כל דבר שעולה לו לראש, הוא יכול לעשות את זה בדרך שלו, בדרך שלכם בעצם, בדרך שלכם. מה שאני רוצה להעביר בנקודה הזאת, זה שאתם צריכים להוסיף את המצלמה פשוט בכל נקודה בחיים שלכם, ואתם יכולים להצליח ולהתקדם.